סופה שניים, חיפאים וחיפאיות. באנו לכאן היום, אנשים טובים שמאמינים בחופש לכולם ומתנגדים לאלימות ודיכוי, כדי להציב את המציאות הקשה שרובנו מעדיפים לא לחשוב עליה. הכל המציאות שבה אנחנו חיים, בבעלי חיים, חפים מפשע, עוברים את הסבל והאלימות הקשים והאכזרים ביותר על כדור הארץ. כל יום, ללא הפסקה, כאשר בשעם היחיד היה להיוולד למין הלא נכון, כזה שבני האדם בחרו לאכול וללבוש להנאה. אנחנו בוחרים להתעלם מסבלם ולנסות ולחסות את העיניים שלנו עם תירוצים עלובים, כדי שלא נצטרך לראות ולהתמודד עם ההשלכות הכבדות של הבחירות שלנו ועם הקורבנות שסובלים. כמה פעמים שמעתי אנשים אומרים, זה לא בסדר מה שאנחנו עושים לבעלי חיים, אבל זה טעים לי, זה נוח לי, זו בחירה אישית שלי, הם נועדו בשבילי או לא אכפת לי. אבל לא הכל עוסק בי, והגיע הזמן לצאת מהתפיסה האגואיסטית של אני, ולהסתכל על הקורבנות שסובלים בגלל הבחירות האגואיסטיות שלנו. את בעלי החיים התירוצים האלה בטח לא מעניינים. מה שמעניין אותם זה החיים שלהם. בדיוק כמו שחיינו חשובים לנו ולא היינו רוצים שאף אחד ייקח אותם מאיתנו. הם מראים לנו בביתות, בצרחות, בפחד בעיניים, וניסיון נועש לטוס על נפשם שהם סובלים, שהם לא רוצים שנפגע בהם, שחייהם חשובים להם והם לא רוצים להיות שם. ואנחנו מתעלמים. הערך של חייהם לא נקבע על ידי המשקל בסופר, אלא ניתן להם מתוקף המודעות שלהם והיכולת שלהם לחוש תחושות של רגשות, של סבל וכאב ופחד, ממש כמונו. בסבל כולנו שווים. מספיק לשים את עצמנו לשנייה במקומם כדי להבין שזה לא צודק לנצל ולערוב בשם העדפות טעם או הרגל, שגם אנחנו לא היינו רוצים לעבור ניצול וכפייה, שחיטה, שקוראים בכל תעשייה שמשמשת בבעלי חיים. אם אנחנו מבינים למה אנחנו לא רוצים להיות במקום שלהם, אנחנו כבר מבינים למה הם לא רוצים להיות שם. כי אי צדק אפשר לראות רק מהעיניים של הקורבן. ותנו לי לא לחדש לכם כלום, אבל אף בעל חיים לא הולך לשחיטה בהסכמה או בהנאה, ואין אף בעל חיים שלא נאבק עד הרגע האחרון כדי לברוח מסכין השחיטה, וגם אחרי שחותכים להם את הצוואר. הוא ממשיך לבעוט ומנסה לברוח בזמן שאדם נשפך ממנו, ואחריו רואים את הכל, מריחים את הכל, הם שומעים הכל ויודעים שהם הבאים בתור. כצאן לטבח. בשביל החלב בקפה הם מכניסים פרה להיריון שוב ושוב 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 כדי שתייצר חלב לעגל שלה. את התינוק, אך התינוק לא יזכה לנוק ממנה אפילו פעם אחת. הוא יופרד ממנה דקות אחרי שנולד ולא יראה אותה יותר לעולם. החלב של אמו יישאב עבור האדם עד שתקרוס ותשלח כמו בנה אל בית המטבחיים כדי להישפט. כמה מכם הייתם מוכנים להפריד בין אם ובנה ולשחוט אותם באלימות בשביל חלב של אמא אחרת בקפה? חלב של אמא אחרת. בשביל ביצה, קולים תרנגולות בכלוב כל כך קטן שהיא אפילו לא תוכל לברות פה כנפיים, לנקר ולהסתובב. היא תתנבן שם במשך שנתיים עד שיחשמלו אותה למוות כדי לפנות מקום את תרנגולת חדשה שגופה לא קלה ונשבר מהטלה המוגברת שחפינו על גופן על ידי ניפוטים גנטיים. את האפרופים הסחרים במסגרות, טוחנים בבלנדר תעשייתי ביום קייתם, כיוון שלא יצליחו, לא יטילו ביצים, ומבחינת התעשייה אין להם שום ערך ואין איך לנצל אותם. הם אשפה ולא יותר. כמה מכם הייתם מוכנים לגרות את רוח בחיים ולתפשיר למוות תרנגולת חולה בשביל חביתה? אז התרנגולות, הפרות והחזירים לא נמצאים שם במקרה. לא לקחת את החיים של אחרים. זה כל כך פשוט להיות
תוציאו אותי מכאן.